פרק ט. וכל ישראל התייחסו, והנם כתובים על ספר מלכי ישראל, ויהודה הוגלו לבבל במעלם. והיושבים הראשונים, אשר באחוזתם בעריהם, ישראל, הכהנים, הלוויים והנתינים. ובירושלים ישבו מן בני יהודה, ומן בני בנימין, ומן בני אפרים ומנשה. עותי בן עמיהוד, בן עמרי, בן אמרי, בן בני מן בני פרץ בן יהודה. ומן השילוני עשיה הבכור ובניו. ומן בני זרח יעואל, ואחיהם 690. ומן בני בנימין סלו בן משולם, בן הודביה, בן הסנואה. ויבניה בן ירוחם, ואלה בן עוזי, בן מכרי, ומשולם בן שפתיה, בן רעואל, בן יבניה. ואחיהם לתולדותם, 956, כל אלה אנשים, ראשי אבות לבית אבותיהם. ומן הכהנים, ידעיה ויהויריב ויכין, ועזריה בן חלקיה, בן משולם, בן צדוק, בן מריות, בן אחיטוב, נגיד בית האלוהים. ועדיה בן ירוחם, בן פשחור, בן מלכיה, ומעשי בן עדיאל, בן יחזרה, בן משולם, בן משלמית, בן אמר. ואחיהם ראשים לבית אבותם, 1760 גיבורי חיל, מלאכת עבודת בית האלוהים. ומן הלוויים, שמעיה בן חשוב, בן עזריקם, בן חשביה, מן בני מררי. ובקבקר חרש וגלל, ומתניה בן מיכה, בן זכרי, בן אסף. ועובדיה בן שמעיה, בן גלל, בן ידותון, וברכיה בן אסה, בן אלקנה, היושב בחצרי נטופתי. והשוערים שלום ועקוב, ותלמון ואחימן, ואחיהם שלום הראש. ועד הנה בשער המלך מזרחה, המה השוערים למחנות בני לוי. ושלום בן קורא, בן אביסף, בן קורח, ואחיו לבית אביו הקורחים, על מלאכת העבודה, שומרי הסיפים לאוהל, ואבותיהם על מחנה אדוני, שומרי המבוא. ופנחס בן אלעזר, נגיד היה עליהם לפנים אדוני עמו. זכריה בן משלמיה, שוער פתח לאוהל מועד, כולם הברורים לשוערים בסיפים, 212 המה וחצריהם התייחסם, המה ייסד דוד ושמואל הרואה באמונתם. והם ובניהם על השערים לבית אדוני, לבית האוהל למשמרות. לארבע רוחות יהיו השוערים, מזרח, ימה, צפונה ונגבה, ואחיהם בחצריהם, לבוא לשבעת הימים מעת אל עת עם אלה. כי באמונה המה, ארבעת גיבורי השוערים, הם הלוויים, והיו על הלשכות ועל האוצרות בית האלוהים. וסביבות בית האלוהים ילינו, כי עליהם משמרת, והם על המפתח, ולבוקר לבוקר, ומהם על כלי העבודה, כי במספר יביאום ובמספר יוצאום. ומהם ממונים על הכלים, ועל כל כלי הקודש, ועל הסולת והיין והשמן, והלבונה והבשמים. ומן בני הכהנים רוקחי המרקחת לבשמים. ומתתיה מן הלוויים הוא הבכור לשלום הקורחי באמונה על מעשה החביתים. ומן בני הקהתי מן אחיהם על לחם המערכת להכין שבת שבת.
ואלה המשוררים ראשי אבות ללוויים בלשכות פטורים, כי יומם ולילה עליהם במלאכה. אלה ראשי האבות ללוויים לתולדותם ראשים, אלה ישבו בירושלים. ובגבעון ישבו אבי גבעון יעיאל ושם אשתו מעכה, ובנו הבכור עבדון, וצור וקיש, ובעל ונר ונדב, וגדור ואחיו, וזכריה ומקלות. ומקלות הוליד את שמעם, ואף הם נגד אחיהם ישבו בירושלים עם אחיהם. ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול, ושאול הוליד את יהונתן, ואת מלכישוע, ואת אבינדב, ואת אש בעל, ובן יהונתן מריב בעל, ומריב בעל הוליד את מיכה. ובני מיכה פיתון ומלך, ותחריע, ואחז הוליד את יערה, ויערה הוליד את עלמת, ואת עזמוות, ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצא, ומוצא הוליד את בנעה, ורפיה בנו, אלעשה בנו, עצל בנו, ולעצל שישה בנים, ואלה שמותם, עזריקם, בוחרו, וישמעאל, ושעריה, ועובדיה, וחנן, אלה בני עצל.